לוטם פינקלשטיין, הוא מנהל מחלקת מודיעין סייבר בצ'ק פוינט, שלום. שלום, שלום, בוקר טוב. טוב, תשמע, לוטם, האחריות שלך היא לא פחות חשובה מהאחריות של כתבי הצרכנות בחודש הזה, כי כבר עכשיו קבוצות הקניות אונליין מלאות בכל מיני הודעות שמבקשים לבדוק האם זה עוקץ או לא וכולי. התרמיות ומעשי העוקץ וכרטיסי האשראי גם הם נוסקים בנובמבר. נכון, זה בדיוק הזמן הנכון לאקרים להתחיל בקמפיינים מאוד מאוד אינטנסיביים כדי לנצל את הצורך שלנו בלקנות ולקנות בזול וכמה שיותר מהר. אנחנו לא מתמאמים בלהכניס פרטי כרטיס אשראי כדי ליהנות מהמבצע הטוב ביותר, ומנצלים את זה. זה פשוט כך. מה בעצם צריך לדעת? תראה, זה נשמע כמעט טריוויאלי, אבל מה באמת צריך לדעת היום כשרוכשים כרטיס אשראי ברכישות אונליין, שהיום כל ישראלי כמעט כמעט כבר מתמצא בזה? אז הדבר הראשון זה באמת לראות האם המבצע שעומד מולנו הוא יותר מדי טוב כדי שהוא יהיה אמיתי. ואם זה כך, אז לכן הוא תרמית. זה פשוט מאוד, אין אייפון 13 החדש או כל מותג אחר ב-25% הנחה, זה פשוט לא קורה, ובטח שלא, גם לא יקרה ערב החגים האמריקאים. אז אנחנו צריכים לזכור שאם ראינו מבצע כזה שנראה לנו יותר מדי טוב, במחדל להיות אמיתי, הוא לא כזה. זה אחד. שתיים, לשאול את עצמנו, האם אנחנו חיפשנו את המוצר או שהמוצר מצא אותנו? זו שאלה שבדרך כלל אנחנו לא שואלים, אבל אם קיבלנו הצעה אטרקטיבית למוצר בפייסבוק או בהודעת אס-אמס או וואטסאפ, אפילו מחברים, אנחנו צריכים שנייה לעצור ולהבין, רגע, מישהו מנסה למשוך אותנו לקנות את המוצר הזה, או שבאמת רצינו אותו וחיפשנו אותו ומצאנו אותו בפלטפורמה המרכזית, כדי להימנע מתרמיות. ודבר חשוב לא פחות זה להבין שאם הכנסנו אי פעם את כרטיס האשראי שלנו לאחד מהפלטפורמות המוכרות בהן אנחנו רוכשים, שיעין, אמזון, כל אחת מהן, אנחנו צריכים לראות שאנחנו לא נדרשים לזה שוב, ואם נדרשנו לזה שוב, אז לעצור שנייה, להסתכל על המסך ולהבין האם אנחנו עדיין באותה פלטפורמת רכישה, ואם לא, אז בוודאי שלא להכניס את הכרטיס האשראי. אגב, שיעין וכולי, הסיפור הזה של גנבות אשראי, לא רק של אתרים קטנים או בלתי מוכרים, גם בשיעין, תראה, אנחנו מכירים המון מקרים של גנבות אשראי, אז אולי כדאי לעבור לפייפל באופן גורף, או שזה לא כזה מוחלט? אז פייפל, אבל גם יש עוד אלטרנטיבות. היום כבר כמעט כל אחד מהמותגים המרכזיים, אפל, גוגל וכדומה, מאפשרים לנו לבצע רכישה אונליין, בלי להכניס פעם נוספת את פרטי כרטיס האשראי שלנו, וזה חשוב, אבל לא רק זה, גם פייפל ואחרות מאפשרות לך לדווח על תרמית, ובמידה ואתה מרגיש שנפלת את תרמית, לא קיבלת מוצר, קיבלת מוצר שהוא שונה כמעט ב-180 מעלות ממה שביקשת, אתה יכול לדווח על זה, ופייפל ידאגו לך בתוך התהליך הזה של לדווח על התרמית, אפילו לקבל החזר במידה ובאמת. עדיף לקנות, אגב, רק בפלטפורמות המוכרות ביותר, או שאפשר גם באתרים יותר קטנים, שאנחנו פחות מכירים? אז באמת עדיף בפלטפורמות המרכזיות, אבל שוב, יש עסקים קטנים שלא נכנסים לשם, בייחוד בישראל, אז כמובן שאנחנו צריכים לבדוק שאנחנו נמצאים באתר המובטח, כולנו רואים את זה כל היום, אבל לא שמים לב לזה, שכאשר אנחנו רואים את המנעול הירוק למעלה בדפדפן, זה בדרך כלל אומר שאתה מובטח, ולא רק זה, אנחנו גם בדרך כלל לא מכניסים את פרטי כרטיס האשראי שלנו באתר, אלא מועברים לרגע לאתר של חברת האשראי, מכניסים שם את הפרטים, אז שימו לב שאתם באמת מכניסים את הפרטים באפשרויות מובטחות, גם אם זה לא בפלטפורמות המוכרות, אבל באמת עדיף שכמה שיותר לרכוש באתרים שאתם מכירים, כן. ואתם כבר עשיתם בהם שימוש בעבר. אוקיי, לוטם פינקלשטיין, תודה רבה, תודה רבה, ובעיקר להפעיל היגיון, נראה לי שזה הכי בסיסי. לגמרי. תודה רבה. שיהיה חגים שמחים.